לכולם, אנחנו מתחילים בשיעור פילאטיס. למי שיש מזרן, מצוין, מי שיש לו מגבת גם טוב. אנחנו עומדים כשכפות רגליים שלנו מקבילות, משחררים את הידיים, נותנים לכתפיים להיות רגועות, משחררות מהאוזניים, יוריד כתפיים למטה, קודקוד הראש מתארך למעלה. אנחנו רוצים רק להתחיל בנשימות, רגע אחד, להתכנס, לקחת אוויר מהאף, שאיפה, לחשוב שאנחנו מריחים משהו. לאט לאט חלל הבטן שלנו מתמלא באוויר, ובהוצאת אוויר מהפה, שרירי הבטן מתכנסים פנימה, לסגור סוגרים, ולהוציא את האוויר מהפה, כאילו שאנחנו רוצים לכבות נר. אז שוב, אנחנו לוקחים אוויר, ממלאים את חלל הבטן, שאיפה מהאף, בהוצאת אוויר בטן מתכנסת פנימה, מרגישים את כלוב הצלעות נאסף פנימה, את הטבור נאסף פנימה, לסגור סוגרים והאוויר יוצא מהפה. אז כמו ריצ'רד, לוקחים אוויר, חלל הבטן מתמלא. בהוצאת אוויר להרגיש איך הצלעות מתכנסות פנימה, בטן נאספת פנימה ואנחנו משחררים את האוויר מהפה לנשיפה. עכשיו אנחנו נוסיף, אנחנו ניקח ידיים ונעלה למעלה תוך כדי שאיפה. שאיפה מהאף, להכניס אוויר מהאף, שתי ידיים דוקרות למעלה, כפות הידיים, כף יד אל כף יד, הכתפיים שלנו רגועות. בהוצאת אוויר אנחנו מסובבים את כפות הידיים, אחת אל מול השנייה גב אל גב, ומורידים את הידיים כמה שיותר רחוק מהגוף, ישרות וארוכות. שוב, משחררים כתפיים, לוקחים אוויר, מתארחים למעלה, מוודאים שהכתפיים שלנו נשארות למטה, רק הידיים דוקרות. מרפקים ישרים מהאצבעות לכיוון התקרה, המבט שלנו קדימה, אנחנו רוצים להתערף, ובנשיפה מסובבים את כפות הידיים בכמה שיותר ארוך ורחוק מהגוף. נעשה את זה עוד פעמיים, ניקח אוויר, חלל הבטן מתמלא, הידיים שלנו ארוכות עד למעלה, אנחנו משחררים את הכתפיים, סובבים גב אל גב, נותנים חיוך, משחררים את שרירי הפנים, מוציאים אוויר. ועוד אחד אחרון, לוקחים אוויר, עולים למעלה. ובהוצאת אוויר, כף יד אל כף יד, ומורידים את הידיים למטה. ידיים ארוכות ומשוחררות, בואו ננער אותם קצת, נשחרר. אנחנו רוצים להתחיל בסיבובים של היד הימנית. אז יד שמאל שלנו משוחררת, ויד ימין 4 סיבובים. 1, 2 סיבובי כתף, היד ארוכה, 3, 4, בפעם הרביעית, שתי הידיים עולות למעלה, ואנחנו עולים על קצות האצבעות, עקבים מתנתקים. אנחנו רוצים להתארך למעלה, בטן נאספת פנימה, ולאט לאט לאט להוריד את שתי הידיים מהצדדים בחזרה. ושוב, רק צד ימין, 4 סיבובים. 1, 2, רוצים לשחרר את המפרק שלנו של הכתף, 3, 4, שתי ידיים ביחד עולות, כל הגוף מתארך, עקבים מתנתקים למעלה, על קצות האצבעות, להתארך, לשחרר את הכתפיים, להרים סנטר, וידיים ארוכות, חוזרות בחזרה בנשיפה. אז אנחנו מחברים את הנשימה עם הידיים. לקחנו אוויר והוצאנו. לקחנו אוויר, יופי. עוד פעמיים. פעם אחרונה, שתי ידיים עולות למעלה, התארחנו. שאיפה, בהוצאת אוויר, ירדנו. פעם אחרונה רק לצד ימין, 4 סיבובים. 1, 2, לא לשכוח לשחרר את הכתף השנייה, 3, 4, בואו נוסיף את שתי ידיים למעלה, נעלה למעלה, קודקוד הראש שלנו דוקר למעלה, בטן נאספת פנימה, ישבן מעט מתכווץ, הידיים ארוכות למעלה, ונשחרר. נעבור תכף לצד שני. בין לבין נעשה תרגיל האמצע, אנחנו פותחים את הרגליים שלנו בפיסוק קטן, קצת יותר רחב מהרוחב של האגן שלנו. אנחנו רוצים לפתוח את הידיים, לפתוח את בית החזה. עצם הסטרנום רוצה לצאת החוצה, הידיים רוצות לעבור את קו הכתף. ממש לעשות פשיטה בגב, להרגיש שאנחנו רוצים לחבר את השכמות, את העצמות בגב מאחורה, וחיבוק גדול. פתחנו ידיים גדול גדול, לקחנו אוויר, ושחררנו פנימה, חיבקנו, השכמות שלנו מתרחקות. לפתוח גדול, שתי ידיים, אגודה למעלה, זרת למטה, ולסגור פעם אחרונה, ולשחרר. ושוב, אנחנו לוקחים אוויר הפעם יותר גדול, עוד יותר גדול, להוציא את עצם הסטרנום החוצה, לשחרר, לכופף ברכיים, לחבק. לפתוח, להתארך עם הרגליים,
קודקוד הראש רוצה למעלה, צדדים סנטר קדימה, ולהוציא אוויר, לקמר את הגב, שכמות רוצות להתרחק אחת מהשנייה, בטן נאספת פנימה, הגב מתעגל, ופעם אחרונה לפתוח, לסגור, ולשחרר. נעבור ליד שמאל, 4 סיבובים, 2 ידיים עולות, ואנחנו מנתקים עקבים. יש לנו 4 סיבובים, 1, 2, להתארך עם היד, 3 סיבובים גדולים, 4, להוסיף את 2 ידיים, לעלות למעלה תוך כדי. ניתוק עקבים, בטן נאספת פנימה, להתארכות למעלה, לשחרר כתפיים, להאריך צוואר, לכווץ את שרירי הישבן שלנו, 2 הידיים מתארכות וחוזרות בחזרה. שוב 4 סיבובים מלאים, גדולים, היד ארוכה, המרפק שלנו ישרה, האצבעות ממשיכות את קו האמה, ובסיבוב הרביעי 2 הידיים עולות למעלה, בשאיפה, התארכנו, ניתקנו עקבים, בטן נאספת פנימה, כתפיים משוחררות, וידיים ארוכות חוזרות. עוד פעמיים, 1, 2, קצת יותר מהר, נכון, 3, 4, אנחנו מרגישים בעלייה את התאומים שלנו, את השריר של השוק, מתארך. אנחנו מרגישים את הידיים מתארכות למעלה, בטן נאספת פנימה, עוד להחזיק למעלה ולשחרר. פעם אחרונה, 1, 2, נכון, 3, פעם רביעית, 4, וחיברנו את 2 ידיים, עלינו למעלה, התארכנו ושחררנו. אז בואו נשחרר את הידיים, חיברנו את הפה לגוף העליון, נשחרר את שורש כף הרגל, נרים ברך ונסובב כף רגל בצד אחד, נרים את כף הרגל ונסובב בצד השני, ושימו לב, נשים את הרגליים שלנו עקב אל עקב ולהרחיק אותם צידה. זה אומר שהרגליים שלנו בטרן אאוט, הבעירנות שלנו פונות לצדדים, ואנחנו רוצים להיות שהכתפיים שלנו מעל האגן, בגב זקוף ובטן מסופה. אנחנו מעט כופפים את הברכיים כלפי חוץ, ואנחנו מתחילים לכפוף ברכיים, הידיים שלנו יורדות מקו הצלעות, גולשות אל המותן, אל הירכיים, עד לברך, ועולים למעלה, מתארחים. עולים למעלה, רוצים להגיע לכיוון בית השכל, לשחרר כתפיים, להוריד את הידיים, לגלוש. ירכיים עד לברך, בטן נאספת פנימה, לבדוק שאנחנו כתפיים מעל הגן, לרדת ולעלות. אז יש לנו לרדת, לשים לב שהישבן לא משוויץ לנו החוצה, אנחנו רוצים שהגן יהיה בפנים, כתפיים רגועות, ולחזור עוד 4 פעמים כאלה. הרמנו מרפקים, התארכנו, שאפנו שאיפה, בהוצאת אוויר, גלשנו, ועלינו בחזרה. בהוצאת אוויר גלשנו, שמרנו על כתפיים מעל הגן, כל פעם לנסות לרדת עוד קצת, כל אחד לפי היכולת שלו. פעם אחרונה, נשאר פה, נניח את 2 הידיים מעבר לקו הגולגולת, נפתח מרפקים, ונעשה הטיות. פעם אחת לצד ימין, נסתכל על המרפק העליון, נחזור, ופעם השנייה לצד שמאל, נסתכל על המרפק העליון מחדש, נחזור למעלה. נפתח את המרפקים, נשחרר כתפיים. מי שמרגיש עומס יכול טיפה לעלות, מי שמרגיש שהוא יכול יותר, אפשר לרדת עוד קצת. אז אנחנו לוקחים אוויר, בהוצאת אוויר, הטיה לצד אחד. להסתכל על המרפק העליון ולחזור בחזרה. הטיה לצד שני, להסתכל על המרפק העליון. חזרנו לשחרר כתפיים, עוד פעם אחת לכל כיוון. ופעם אחרונה, ואנחנו רוצים לשחרר, לשים ידיים על עצמות הגן, בסיבובי הגן, רוצים לחמם את מפרק הירך ואת עצמות האגן שלנו. יופי, מצוין. ולצמצם את הרגליים, בואו נלך במקום. רגע אחד נשחרר את הברכיים, נרים ברכיים למעלה. ולאט לאט נפסק את הרגליים ונשחרר את הידיים. ממשיכים לחלק השני, אנחנו לוקחים אוויר, 2 ידיים עולות למעלה, עוד ידיים עולות למעלה, ושחרר את הידיים למטה כמו שעשינו בחימום. הסטנטר יורד לכיוון החזה, הכתפיים מאוד קדימה שמוטות, ואנחנו רוצים שהמצח ישאף להסתכל על הבטן, ואנחנו מתחילים לרדת עם החוליות העליונות, חוליה אחר חוליה, הידיים כמה שיותר קרובות לגוף משוחררות,
ותוך כדי הוצאת אוויר אנחנו יורדים שהרגליים ישרות. כמה שאפשר שהן יהיו ישרות. מי שצריך לקבל מעט רגליים יכול, אבל להישאר כמה שיותר. המטרה שלנו להגיע הכי נמוך, כל אחד לפי היכולת שלו. כשהגענו למטה, מי שהגיע לרצפה הגיע לרצפה, מי שלא נשאר הכי נמוך. הסנטר שוב נכנס לחזה, ובהוצאת אוויר אנחנו מתחילים לעלות עם החוליות העליונות. מפה אנחנו עולים חוליה אחר חוליה, עד שקו השכמות שלנו מתחיל לעלות, כל הזמן הסנטר בפנים, ואז אנחנו פותחים את חגורת הכתפיים והסנטר למעלה. אז שוב, שתי ידיים עולות למעלה. בואו נעשה את זה ביחד. נרד עם שתי הידיים. הסנטר נדבק לחזה. המצח שואף להסתכל על הבטן, הכתפיים שמוטות. בהוצאת אוויר חוליה אחר חוליה לרדת למטה. לאט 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 לרדת. לאט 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 לנסות להגיע לרצפה, ישבן דוקר לתקרה, גב מעוגל, הידיים שמוטות. לנסות כמה שיותר שהרגליים יהיו ישרות. מי שלא מגיע זה בסדר, להגיע הכי נמוך שאפשר. בנקודה הכי נמוכה לקחת שוב שאיפה מהאף. בהוצאת אוויר לעלות חוליה אחר חוליה מהחוליות של הגב התחתון, גב אמצעי, ולאט לאט לאט לפתוח, שתי ידיים עולות למעלה. נעשה את זה עוד פעמיים ברצף. שתי ידיים יורדות, סנטר, מצח, טבור פנימה, שחרר כתפיים, ולרדת חוליה אחר חוליה, עד שאנחנו מגיעים למטה, ישבן דוקר למטה, גב מעוגל, ולחזור בהוצאת אוויר, שוב סנטר נדבק לחזה, ולאט לאט לאט לפתוח את חגורת הכתפיים ולעלות. בפעם הבאה אנחנו נשאר למטה. ניקח אוויר, נוריד את הידיים, כתפיים באות קדימה שמוטות, קרובות אל הידיים, קרובות אל הגוף. נרד חוליה אחר חוליה, וכאן אנחנו נדפוק את הברכיים ונתחיל ללכת עם הידיים, ננתק עקבים עד למצב של עמידת 6. מה זה עמידת 6? כפות הידיים שלנו ברוחב הכתפיים, הרגליים שלנו ברוחב של האגן, והגב שלנו כרגע רוצה להיות ניטרלי. כפות הרגליים שלנו פוינט מונחות, ואנחנו רוצים לקמר ולקער. זה אומר שפעם אחת הישבן שלנו משוויץ והצוואר מתארך, ופעם אחת הסנטר נאסף פנימה, הטבור נאסף פנימה, השכמות עולות למעלה, אנחנו עוצפים עם הידיים כנגד הרצפה, עושים שיא בגב, ויורדים עם הבטן למטה, עדיין עוצפים עם הידיים כנגד הרצפה, הצוואר מתארך, המצח עולה למעלה, הישבן משוויץ אחורה. אז אנחנו בכימור בהוצאת אוויר, ובכיעור, בכימור בהוצאת אוויר, ובכיעור. עוד 4 פעמים כאלה, כימור, וכיעור. פעם אחרונה נשארנו בגב ניטרלי, זה אומר שאנחנו יכולים להניח כוס פה, אנחנו נאסוף את שרירי הבטן, נרגיש שהגב שלנו ישר. נעריך את רגל ימין שלנו אחורה למעלה, עד לקו הישבן. אז אני מראה את זה שוב מהצד, רגל ימין שלנו רוצה לרדת ולעלות לקו הישבן. הרגל מתארכת, הצוואר שלנו ארוך, העורף ממשיך את הגב, ואנחנו מרימים את הרגל במעלים 8 פעמים. יופי, עוד 4 כאלה. יופי, עוד 3. עוד 2. עוד 1, נשארנו פה, ואז אנחנו מנסים לנתק את היד הנגדית לרגל. היד הנגדית לרגל. אם הרמנו את רגל ימין, יד שמאל עולה למעלה. אז אנחנו עם יד שמאל קדימה, רגל ימין אחורה ומתייצבים. ואנחנו מתחילים להחזיק את זה, 8 שניות סטטי. 8, 7, להתארך להוציא אוויר. עורף ממשיך את הגב. עוד 4, עוד 3. עוד 2, עוד 1, להוריד את היד, לכופף את הרגל ו8 נהיות למעלה. פלקס ברגל ימין, לדקור למעלה, לשמור את הברך בגובה הישבן, הידיים עדיין ברוחב הכתפיים, המבט קדימה, ואנחנו דוקרים. עוד 3, עוד 2, עוד 1, חוזרים עם הרגל בחזרה, יושבים עם הישבן לעקבים, מעריכים את הידיים, עולים על קצות האצבעות, ושוקעים עם בית החזה, רגע אחד מנוחה, המצח יורד למטה. רק לקחת אוויר ולהוציא, לקחת אוויר ולהוציא, ולאט לאט לאט לחזור בחזרה לעמידת 6.
אנחנו חוזרים עדיין לרגל ימין. רגל ימין שלנו מתארכת, היא עולה למעלה, כמה שאפשר, ואנחנו רוצים להישאר איתה למעלה. שני המרפקים שלנו מתכופפים לכיוון הצלעות, ובטח הזה יורד למטה. שימו לב, אנחנו מיישרים את הידיים, מורידים את הרגל לכיוון הרצפה כמעט. עולים למעלה, בהוצאת אוויר מכופפים מרפקים לכיוון הצלעות. המבט קדימה, בטח הזה יורד למטה בין הידיים. דוחפים למעלה בהוצאת אוויר, רגל יורד. עוד פעמיים, עלינו למעלה, כופפנו מרפקים. בפוש-אפ עלינו והורדנו, פעם אחרונה עלינו למעלה, מבט קדימה, שתי עצמות אגן רוצות להיות לרצפה, מרפקים כפופים. נשארנו פה 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, התארחנו עם הידיים, החזרנו את הברך וישבנו על הברכיים לנוח, לשחרר כתפיים, לשחרר שורשי כפות ידיים. אנחנו בצד השני, זה אומר שאנחנו שוב חוזרים לעמידת 6, ידיים ברוחב הכתפיים, הגב שלנו ניטרלי, ברכיים ברוחב האגן, הראש שלנו, העורף שלנו ממשיך את הגב, ואנחנו מעריכים את רגל שמאל, היא עולה לקו הישבן, שתי עצמות הגן שלנו מסובבות לרצפה, המבט קדימה רחוק, ואנחנו עולים ויורדים עם רגל שמאל 8 פעמים. 7. שימו לב שעצם האגן של שמאל רוצה להיות לרצפה ולא לתת לה להיפתח הצידה. עוד 3, עוד 2, עוד 1, אנחנו מעריכים את הרגל ומיישרים את יד ימין הנגדית. מי שמרגיש שזה מאתגר לו, יכול להישאר רק עם הרגל. מי שיכול מרים את היד. עוד 4, להתארך, מבט קדימה, בטן נאספת פנים. לשמור על שיווי משקל, לחשוב על ההתארכות של האצבע קדימה והרגל אחורה, ולאט לאט לאט להוריד את היד, ואנחנו רוצים לכופף את כף הרגל, ו8 דקירות למעלה. 7, להוציא אוויר, 6, 5, 4 לדקור, 3, 2, 1, להוריד את הרגל, רגע לנוח, לעלות קצות על הכריות של כף היד של האצבעות, ישבנים אחורה, בית חזה יורד קדימה, מרפקים מנותקים מהמזרן, המצח רוצה לשאוף להגיע למזרן, ואנחנו חוזרים בחזרה לעמידת 6, מעריכים את רגל שמאל, נותנים לה לעלות כמה שאפשר למעלה הכי גבוה, תנסו יותר גבוה מהישבן, המבט קדימה, אנחנו כופפים מרפקים, שימו לב לא לצדדים, אחורה לצלעות. מרפקים שואפים להגיע לרצפה, בטח הזה יורד בין הידיים, מצח קדימה, פוש-אפ בהוצאה להדוף. ושוב, רגל יורדת, העלינו את הרגל, בהוצאת אוויר ירדנו. השארנו את הידיים, הדפנו את הרצפה, הורדנו רגל. עלינו, הופפנו, השארנו ידיים והורדנו רגל. בפעם הבאה אנחנו נשארים למעלה, מכופפים ונשארים סטטיים, להחזיק. בטח הזה קרוב לרצפה, בטן נאספת פנימה, עוד 4, 3, 2, 1, ליישר ידיים ולרדת לתנוחת המנוחה. לשחרר את הכתפיים ולאט לאט לאט לחזור בחזרה לעמידת 6. אנחנו מסתובבים ורוצים להיות על עמידת ברכיים. שימו לב למי שאין מזרן ויש לו מגבת ולא נעים לו בתחושה על המגבת, אפשר לשים פה כרית מתחת לברכיים בחלק הזה, ממש להביא כרית ולשים כרית מתחת לברך כדי שיהיה לנו נעים. אז אנחנו עומדים עמידה, שימו לב, הכתפיים מעל האגן, האגן מעל הברכיים, ואנחנו עם רגל ימין שלנו הצידה. כף הרגל ממשיכה באותו קו של הברך ושתי ידיים מתארכות הצידה. אנחנו לוקחים אוויר ובהוצאת אוויר דוקרים לצד שמאל וחוזרים בחזרה. אנחנו רוצים לעבוד עם חגורת הכתפיים, כמה שיותר להתארך עם הכתף ולחזור בחזרה. אנחנו מקפידים ששתי הידיים יישארו באותו גובה. להוציא אוויר להישאר ולחזור. ובפעם הבאה ירדנו עם היד עד למזרן והארכנו את היד השנייה.
ואז אנחנו רוצים להביא את הרגל הארוכה, רגל ימין, אל היד, בהטיה הצידה, בהוצאת אוויר. אז הבטן נאספת פנימה, הכתף שלנו מעל כף היד, עצמות הגן שלנו, האגן מעל הברך, ואנחנו רוצים להתארך עם הרגל למעלה. עוד 3, עוד 2, עוד 1, בואו נשאר למעלה, נוריד את היד, וננסה להביא את כף הרגל בפוש אל כף היד. פוש ולחזור. פוש להוציא אוויר ולחזור. לחבר את כף הרגל אל היד, היד בקו הכתף, הרגל בקו האגן. עוד פעמיים, ישבן הולך מעט אחורה, לייצב את עצמנו עם היד, פעם אחרונה, להחזיק, ו3 פעמים פושים עם הרגל, פעם אחת אחורה. 3 פעמים פושים, 1, ופלקס, 2, 3, פעם אחת פוינט אחורה גדול. 3, פו, בואו נוציא אוויר, 2, 1, אחורה גדול בפוינט. עוד פעמיים, 1, 2, 3, פוינט אחורה יפה, וחזרנו בחזרה, עלינו וסובבנו רק את עצמות הגן, לשחרר, ובצד השני, יופי. נשחרר את הידיים, נשחרר את שורשי כפות הידיים. נשחרר את האצבעות, ונפתח את בית החזה בחזרה לצדדים. נתחיל רק בדקירות לצד ימין. לקחת את יד ימין רחוק ולחזור. שימו לב שאין ניתוק של הברך הנגדית, להוציא אוויר ולהתרחק כמה שיותר, להרגיש את זה מהמותן. להרגיש את זה מהכתף. להוציא אוויר בהתרחקות. פעם אחרונה להוציא אוויר, ושימו לב, היד יורדת לרצפה, הרגל מתארכת, ואנחנו מקפידים שכף היד מתחת לכתף, האגן שלנו של ימין יוצא החוצה, וכף הרגל של שמאל, באותו קו של היד והברך התארכנו למעלה, מנתקים, ובהוצאת אוויר רוצים לחבר את הרגל אל היד. 8 כאלה, 7, 6, יופי. 5, אנחנו מרגישים את זה ברגל המייצבת, היא עובדת חזק. יש לנו חלק אחד בתנועה, חלק אחד בייצוב, כמו בעקרונות הפילאטיס שאנחנו רוצים לעשות הפרדה, ונחזיק את זה פה, נוריד את היד, ואנחנו רוצים להביא את הרגל אל היד. 1, רגל אל היד, 2, בפוינט. להוציא אוויר, 3, לשמור על הייצוב של הכתף, יש לנו עומס על שורש כף היד, אנחנו רוצים לייצר דחיסה בשורש כף היד, ותנועה במפרק הירך, עוד פעמיים, עוד 1, להתארך, להרים את הרגל, ושימו לב, אנחנו מורידים את היד, רוצים 3 פעמים קיקים אל היד בפלקס, פלקס ברגל שמאל, קיק, 1, קיק, 2, קיק, 3, התארכות אחורה, 4 בקו הישבן, פוינט אחורה, להרגיש שעברנו את קו הישבן, יד קדימה ו3 פעמים קיק, 1, 2 בנשיפה, 3, התארכות אחורה, לפתוח את בית החזה, פעם אחרונה, 3 פעמים קיק, 1, 2, 3, התארכות אחורה גדול גדול גדול, ולחזור. לשחרר את שורשי כפות הידיים, לסובב את האגן שלנו לצד ימין ולצד שמאל, לייצר תנועתיות, ולשבת עם הישבן על העקבים, שזה מייצר לו עומס, אנחנו עוברים לשבת על הישבן. אנחנו ממשיכים. כשאנחנו יושבים על הישבן, אנחנו יושבים שכפות הרגליים שלנו על הרצפה, ברכיים כפופות, ידיים על הברכיים, קודקוד הראש למעלה, כתפיים מעל הגן, ואנחנו מתהלכים למעלה, ואנחנו רוצים רק תנועתיות בגב. זה אומר שאנחנו משחררים כתפיים, טבור נאסף פנימה, עצם הזנב יורדת מאחורה, שכמות שלנו מתרחקות אחת מהשנייה, מייצרים ערסול, הידיים על הברכיים, ואנחנו עולים חוליה אחר חוליה, דוקרים למעלה, בית החזה נפתח, כתפיים נפתחות, בית החזה פתוח. בהוצאת אוויר, בטן נאספת פנימה, עצם הזנב יורדת ראשונה,
כלוב הצלעות שלנו נסגר, שכמות שלנו מתרחקות, ידיים מתארכות. ואנחנו מתחילים עם הראש ודוקרים חוליה אחר חוליה למעלה, לא לוותר על ההתארכות. בהוצאת אוויר לרדת. מי שרוצה מתחיל לנתק ידיים. ידיים קדימה מעל קו הכתפיים, לשחרר כתפיים, להרים סנטר ולעלות חוליה אחר חוליה, ונוסיף ידיים לקו האוזניים. נוריד ידיים לקו הכתפיים, עצם הזנב, חוליה אחר חוליה, לא לרדת עד הסוף, לעצור אחרי שירדנו 2 חוליות מעבר לעצם הזנב, לשחרר כתפיים, להרים סנטר, בהוצאת אוויר לעלות ולהתארך ידיים. יש לנו עוד 4 כאלה, ידיים בקו הכתפיים, בטן נאספת פנימה, להוציא אוויר. בהוצאת אוויר, אנחנו לוקחים אוויר עכשיו ובהוצאת אוויר עולים. עוד פעמיים, לקחנו אוויר למעלה, הוצאנו בדרך. לקחנו אוויר למטה, הוצאנו בעלייה. פעם אחרונה, לקחנו אוויר וירדנו בהוצאת אוויר ונשארנו פה. נספור ביחד, 8, 7, 6, 5, תנו חיוך, תרימו סנטר, 4, לא לעזוב את האצבעות של כפות הרגליים, 3, 2, 1, לעלות למעלה, לקחת אוויר, יורדים ל7, ירדנו, גלגלנו אגן, בטן נאספת פנימה, לשחרר כתפיים, סנטר, 7, 6, 5, מי שמרגיש שהוא חייב להרים את האצבעות של הרגליים, להישאר על עקבים, עוד 4, 3, 2, 1, לקחת אוויר, לעלות, לרדת ל6, מי שרוצה לאתגר, מנתק עקבים, 6, 5, 4, 3, 2, 1, לרדת ושוב לעלות. מי שרוצה לאתגר נשאר עם העקבים למעלה. 5, 4, 3, 2, 1, גלגלנו אגן, עלינו למעלה. פעם אחרונה ירדנו. 4, 3, 2, 1, ולשחרר. לחבק את הברכיים, להרפות את הכתפיים, לשחרר. זבגנו על שרירי הבטן שלנו ועל גמישות של הגב. אנחנו רגע משחררים גם את חגורת הכתפיים ורוצים לעבוד עכשיו על האלכסונים שלנו. אז אנחנו נהיה באותה תנועה, וכשנעלה 2 ידיים יעלו פעם לכיוון יד צד ימין ופעם לצד שמאל. אז אנחנו אותו דבר, מגלגלים אגן, עצם הזנב יורדת בעוד 2 חוליות. מחברים את 2 הידיים, כתפיים רגדועות, סנטר קדימה. מעבירים את הידיים לצד ימין ובהוצאת אוויר עולים. ויורדים בגלגולה. עולים בהוצאת אוויר. מתארחים. מקמרים את הגב, עצם הזנב יורדת בעוד 2 חוליות, להרים סנטר, להרחיק מהחזה את הסנטר, ויש לנו פה עוד 4 כאלה. יופי. לעלות לדקור למעלה. עוד 3. יופי. ומי שרוצה לאתגר נשאר עם העקבים למעלה. עוד 2. יופי. עוד 1. להישאר. 8, 7 מחיאות כפיים בצדדים. 6, 5. 4, 3. 2, 1. לשחרר, לעבור לצד השני. לקחנו אוויר, גלגלנו אגן. ירדנו. העברנו את 2 הידיים. מי שרוצה לאתגר נשאר פה. 8 פעמים. להוציא אוויר ולהתארך. ידיים דוקרות מעבר לברך שמאל. כמה שיותר רחוק, לשמור ששני הישבנים שלנו יהיו על המזרן, בטח הזה נפתח. מי שרוצה להישאר עם הרגליים, זה עדיין עובד על הבטן ועל השרירים הצדדיים בעיקר. עוד פעמיים. פעם אחרונה, כולם נשארים או עקבים למעלה או למטה. 8 מחיאות כפיים. 6, 5, 4, 3, 2, 1, ולשחרר. לפתוח פיסוק רחב. 2 ידיים לצדדים. נפתח את בית החזה, נשחרר את הכתפיים, נעריך את הידיים. ניקח את יד ימין שלנו. זרת ימין רוצה להגיע לזרת של הרגל של שמאל. היד האחורית יורדת למטה. ואנחנו כמו מסור. היד מתארכת לכיוון הזרת וחוזרת. עכשיו כל אחד מגיע לכמה שהוא יכול. מי שיכול לעבור את קו הברך מצוין. ומי שיכול להגיע עד הזרת עוד יותר טוב. כל אחד לפי היכולת שלו, מה חשוב לנו? הגב רוצה להיות ישר. בית החזה, הסנטר שואף לזרת. היד האחורית לא נוגעת ברצפה. אנחנו פה, כן, יש לנו עוד 3, עוד 2, עוד 1,
פותחים את שתי הידיים ומתארחים משחררים. שוב, פותחים את בית החזה. אגודה למעלה, זרת למטה, ידיים בקו הכתפיים. זרת של שמאל רוצה להגיע לזרת של הרגל, של ימין. היד ימין שלנו אחורה ולמטה. ואנחנו עם בית חזה פתוח, גב ישר וארוך. הרגליים לא יורדות למטה, הן שומרות. כפות רגליים רוצות להיות יותר מעט, כמה שיותר, ואנחנו מתארחים. מוציאים אוויר ומתארחים. שימו לב שאנחנו רוצים לעבור את כף הרגל. להיות בחלק החיצוני של כף הרגל, לא בחלק הפנימי. עוד 3 כאלה. עוד 2. פעם אחרונה. ולשחרר, לפתוח ולשחרר. לשחרר את הכתפיים. לנער את הרגליים, בואו נקרב אותם אחת אל השנייה. ננער. ניקח את שתי הברכיים שלנו, נפתח אותם ברוחב האגן ונניע אותם פעם אחת לצד ימין. הישבן של שמאל מתרומם, פעם אחת לצד שמאל, ישבן ימין מתרומם. ואנחנו רוצים כמה שיותר לפתוח את בית החזה ולעשות פיתול בגב. יופי. עוד פעמיים כאלה, להסתכל הצידה. עוד 1. ולהישאר כף רגל וכף רגל. לנער את כפות הרגליים, את הברכיים כלפי חוץ, ידיים על קו הקרסול. ואנחנו רוצים לייצר ערסול, לרדת, לקמר ולעלות, לפתוח, ובפתיחה לקרב את כפות הרגליים אל המצטעות, ובית החזה רוצה לבוא קדימה. ושוב, ללכת אחורה כל אחד כמה שהוא יכול, ולבוא קדימה. יופי, בואו נסגור את הרגליים, נניח את הידיים. שימו לב, יש 2 אפשרויות לעלות, או יד מעל יד, להסתובב, להגיע לעמידת 6, ואז לנעוץ את האצבעות של הרגליים, ולהגיע בחזרה. ואופציה שנייה תמיד יש מפה, לעבור ישירות קדימה. הגענו כולנו לעמידת 6, פתחנו את הרגליים, לתנוחת הכובסת, ידיים קדימה, בית חזה פתוח. המרפקים דוחפים את הברכיים החוצה. לוקחים את הידיים קדימה, לוחצים עם כפות הרגליים ומרימים ישבנים למעלה. לאט לאט עולים חוליה אחר חוליה. לוקחים את שתי הידיים למעלה, כף יד לכף יד. ושיהיה לכם המשך אימונים נפלאים. כל הכבוד, ניפגש בהמשך.